אמר רבי אלעזר לאבוהי, השמענה אילן שייפין עתימין, ברזה דקורבנין, שייפין אחרנין, רזה דילהון, מאי. אמר לרבי שמעון לרבי אלעזר, אלעזר ברי, כל שאר שייפין דילגו, רזה אילאה איהו. תח זה, ליבה האתמר, אבל לב דע איהו נורה דדליק, וילמלא דזמין לגבי מלכה, אילאה כנפי ראה, דעתוון לקמה רוחה, מרוחה דנשיב מגובוס אמין אילאין, הווה אוקיד לעלמה ברגעה חדה. פתח ואמר, ואדוני המטיר על סדום ועל עמורה, גופרית ואש, עמי אוקידלון, בגין דחנפי ראה, לנשיבו בהי שעתה, וסיטרה דחנפי ראה, דקנפי יונה, נחפה וכסף, ואינון רפאל, וצדיקיאל, ועלי הוא התמר, עושה מלאכיו רוחות, לנשבה תדיר, קמה ליבה. רעיה מהמנה, ובחיבורה קדמאה, אמר רעיה מהמנה, בוצינה קדישה, קולמה דאמר צ'פיר, אבל מוחה, איהו מים, לב, איהו אש, ותרווי הוא, איהו רחמה ודינה, דה כיסא רחמה, ודה כיסא דינה, וקודשה בריחו מלך, עומד מכיסא דין דאיהו לב, ויושב על כיסא רחמים דאיהו מוחה. וחד חובין מתרבין על איברים, ועל ערכין דליבה, דאיהו קורסיה דדינה, התמר בליבה, והמלך קם בחמתו ממשתה היין, דאיהו יינה דאורייתא, ובזמנה דחנפי ראה נשבין על ליבה, וחמת המלך שכחה, דתרן כנפי ראה, והיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בחנפיהם על הכפורת, דה כפורתה דליבה.